אם אתם בתקופה שקשה לכם עם משהו, קמתם בבוקר ואתם באמת מרגישים שהדבר שהפחיד אתמול עדיין קיים עכשיו, אתם מרוכזים בו, ממוקדים בו, ב-100% לא יכולים לעשות משהו אחר. עצוב לכם עם משהו, אתם בתקופה זה פשוט לא הולך. מה שאתם אמורים לעשות זה לחבק מישהו. זה לתת למישהו אהבה. זאת אומרת, אתם רוצים לומר לתת המודע שלכם, רוצים לומר לעצמכם, אני כל כך מלא על גדותיי, שאני יכול להשקות את כל העיר, את כל השכונה. ואם אנחנו מרגישים שאנחנו מפחדים, או לא טוב לנו, אנחנו מכווצים, אין לנו לתת למישהו, כי אנחנו בכלל בעצמנו בתוך צרה. אז אתם עושים את ההפך, אתם מתאמצים ומעניקים למישהו משהו. אתם לוקחים את הילד שלכם, אימא, אישה, כל אחד מה שיש לו לתת, לומר מילה טובה, זה מעין חיבוק, אותו דבר. לתת משהו חזק שמביע... אהבה למישהו, להתמקד עכשיו במישהו אחר בכלל, לא בבעיה שלכם. להגיד לו, וואו, עקבתי אחריך, עקבתי אחרייך, את עושה נפלא את זה וזה וזה. אז אתם נותנים פקודה לעצמכם שאתם בעצם מלאים בכלל. אין לכם, ודאי שאין לכם צרות, ודאי שאין לכם בעיה, אתם בכלל מלאים על גדותיכם. ברגע שאתם מעניקים למישהו, משהו אחר קורה, והעסק שלכם ייראה אחרת. המצב יהיה טוב. תעשו את זה.